אנחנו נדבר בנושא באמת מעניין, שכמה שהוא פשוט, הרבה אנשים ממש לא מכירים אותו. מי שרואה קשת בענן. אתם יודעים מה הברכה של הקשת? ממש, אחד הדברים המוזרים, אנשים לא יודעים מה הברכה של הקשת. זה דבר כביכול מצוי. שוכחים. ומה הבעיה פה? שזה דבר שנעלם. אם אתה לא תדע את זה באותו זמן, אתה מפסיד את הברכה? ברכה אחת. תכף אנחנו נראה את הברכה של הקשת, היא ברכה טיפה ארוכה, אבל חשוב לשנן את זה לפני שרואים את הקשת, כדי שתספיק לברך על הקשת. זה ממש דבר חשוב. אומר מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה עמוד תפען, הרואה את הקשת בענן מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. זה כל הברכה. חשוב מאוד לשנן את זה לפני כן. אחרי ששננו את זה יהיה פשוט. תעשו בו זה כמה פעמים, אמור להיות לכם את זה בראש. זה חשוב מאוד שזה יהיה בראש. ממשיך מרן הרב עובדיה, וגם אם חזר וראה קשת בתוך 30 יום, חוזר ומברך ברכת הקשת. גם מי שראה את הקשת בתוך 30 יום, בדרך כלל ברכות הראייה יש חלק מברכות הראייה, שעושים רק אחרי 30 יום. לקשת אומר מרן הרב עובדיה, אפילו בתוך 30 יום חוזר ומברך ברכת הקשת. דבר מעניין. עכשיו מביא מרן הרב עובדיה מה המקור לזה. כתב הרמב"ם פרק י' מהלכות ברכות. הרואה קשת בענן מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. לכן פסק מרן בשולחן ערוך בסימן ר"כ. עכשיו, בשו"ת הראש נשאל אם ברכת הקשת והים צריך להזכיר בהם שם ומלכות. אומר הראש, דע לך, כי כל רבותינו נהגו להזכיר שם ומלכות בברכות אלו. שכל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה, ואין לחוש בזה למה שכתב הרעב"ד, והתלמוד קיצר ברכת הים והקשת וכו' וכו'. הרב עובדיה בכוונה מביא את זה, למה? כי אנחנו נראה בהמשך דעות שאולי כדאי לברך את זה בלי שיעור מלכות בגלל הספקות. הרב עובדיה אומר, שימו לב, הראש כתב מפורש, ככה גם פסק השולחן ערוך, שמברכים על זה בשם ומלכות. יש מספיק ברכות שאנחנו אומרים בגלל סבל, אומרים בלי שם ומלכות. הברכה אותי פסק השולחן ערוך מפורש, שמברכים אותה בשם ומלכות, לכן חשוב לברך את זה בשם ומלכות. יש כאלה יחששו בזה, זה חשש, כמו שכתוב מרן הרב עובדיה, הוא חשש טעות. איפה חוששים? אתם יודעים איפה חוששים? איפה שהפוסקים חששו. אם הפוסקים אמרו לך לחשוש, תחשוש. אל תחשוש איפה שהפוסקים אמרו לך לא לחשוש. זה גם חשוב. לפעמים אדם יותר מדי מכניס כמו ספקות, במקומות שהוא לא צריך להיות בספק. זה בעיה גדולה. אבל אם חלק אומרים ככה, תחשוש, וחלק אומרים אל תחשוש. אז אתה צריך לבדוק מי הרב שלך. אתה בודק מי הרב שלך, אנחנו מורנו ורבנו ועטרת ראשנו, זה הרב עובדיה, הולכים אחריו בעצימת עיניים. זה אולי אפילו נאמר כמעט הרב היחידי שאתה יכול לכתב כמעט באחרת. אתה יודע שלא, מתחת ידו לא עבר שום ספר שהוא לא ראה. ודאי מה שהיה לפניו וגם מה שהיה בדורו. מה שאפילו היה בדורו, שאנשים בני דורו הציעו, הוא עבר ועבר עליהם. דברים מפחידים, אפילו רבנים, כי הוא דבר לי הרב ווזנר, הרב ווזנר היה פוסק מאוד גדול, אחד הפוסקים הגדולים של אשכנזים, הוא אמר שהרב עובדיה בקיא בספרים שלו יותר ממה שהוא בקיא בספרים של עצמו. אתם מבינים? ככה שמעתי בשמו. הרב עובדיה לוקח ספר, אני כמה פעמים ראיתי בכל מיני פוסקים, אני לא רוצה להזכיר שמות של פוסקים, כמה פעמים תראו את השו"תים של הרב עובדיה, אתם תראו שהוא מאותו ספר מוצא סתירה על אותו בעל ספר לפני כמה תשובות, אתם מבינים את הרמה? הוא אומר, פלוני כתב ככה, ולפני כן, לפני כמה תשובות, כתב הפוך ממה שהוא כתב. כמה פעמים זה כתוב, הוא ממש מבהיל. הרב עובדיה לומד דברים לעומקם ממש ברמות, הוא היה ממית עצמו בעולה של תורה, אומרת הגמרא, אין התורה נקנית, אלא במי שהעמיד עצמו עליה. הרבה יגידו לך, אנחנו מכירים את התורה. שלמה זה נקנית. אצל הרב עובדיה תראית שהיא נקנית. מה הכוונה? אתה רואה שהתורה אצלו ביד, ממש. ממש, תראו את הספרים שלו, אתם תבינו שהכל אצלו ביד. אתה רק חושב על משהו כבר, שנייה אחרי כבר מתארץ לך על מה שחשבת, מביא לך ראיות מכל מיני מקומות. לכן מי שעושה כמו מרן הרב עובדיה יכול להיות סמוך ובטוח שמה שהוא עושה מצוין להפליא. כמובן, אם בסוף מוצאים איזשהו קושייה שאין תשובה, אז תמיד צריך לבדוק, לשאול רבנים, לבדוק את העניין. אבל באופן כללי, דעת מרן הרב עובדיה פוסק הדור. עליו כמעט היחידים אפשר להגיד פוסק הדור, כי גם כל הפסקים שתראו היום כמעט זה אחרי דרכו ומה שהוא הנחיל, שתדעו את זה. לכן אומר מרן הרב עובדיה, מברכים על הקשת בשם ומלכות, בלי ספקות, בשם ומלכות. עכשיו, כתב מרן החידה ומחזיק ברכה, אנחנו כמובן עושים מדי פעם דילוגים, לא נקרא את כל ההערה, אנחנו עושים את הדברים המעניינים כדי שזה יהיה ככה מעניין, כי לקרוא אתם גם יכולים לקרוא,
כן, וכתב מרן החידה, יש מי שאמר שאם בירך על הקשת ובתוך 30 יום נראה את הקשת פעם נוספת, לא יברך, שכל הברכות הראייה צריך שיהיה הפסק ביניהם 30 יום, ופעם אחת בחודש דיין. אבל קיימה לן שצריך שיהיה זמן 30 יום ברכת ראייה שלנו וכולי, לכן אבל הוא כותב העיקר שלא ככה, שמברכים גם בתוך 30 יום, צריך לדעת את זה. והנה הגאון, שימו לב עכשיו שאלה מאוד מאוד מעניינת, זו שאלה של חכמי הטבע. מה השאלה? אומר רבי יונתן אייבשיץ בספרו יערות דבש, הוא כותב, לכאורה פניית חכמי הטבע על ברכת זוכר הברית שעל הקשת, למה? שהרי היא מדרך הטבע, שכאשר תזרח השמש מול הערים, תראה הקשת וכולי. קודם כל השאלה מובנת, השאלה היא מאוד עצומה. כולם יודעים היום, תבדקו בכל הספרים שמסבירים את הטבע, איך נהיית קשת? שהשמש מכה על העננים, גם אפילו אם תיקחו אפילו כוס מים ושימו את זה עם זכוכית, זה גם יכול לראות קשת. אז מה אתה אומר לי שאנחנו מברכים על הקשת בגלל מה שהיה עם נוח, זוכר הברית, נאמן בבריתו, גם מאמרו, זה דבר שקרה כביכול מהטבע, שהשמש מכה על העננים, זה לא קשור לשום ברית. אז איך אתה מברך על זה? שאלה עצומה מאוד. אומר, כתב לישב, דהית בזוהר הקדוש, כי יש תרי גווני קשת המשונים בגוונים שלהם. כמובן יש פה כמה תשובות, אנחנו נשתדל להגיד את כולם, לכן אנחנו נתמקד, יש חלק מהתשובות שלהם גם נפקא מינה הלכתית. כן, לא להלכה, לחלק לא, אנחנו נסביר את זה. דהית בזוהר הקדוש, כי יש תרי גווני קשת המשונים בגוונים שלהם, יש שהוא טבעי, אבל מה שיש בו מראה תכלת לגמרי, הוא הקשת שבא לזכור ברית. אומר לא, הקשת, מה שאנחנו מכירים היום, זה לא הקשת של זוכר הברית, רק קשת שיש בה תכלת לגמרי. קשת כזאת מוזרה, שהיא רק תכלת, זה זוכר הברית. רק תכלת? רק תכלת. כנראה הוא משייך את זה למצוות ציצית, אני לא ראיתי את זה בפנים. לא רואים, נכון? אז הוא אומר שזה באמת לא רק על הקשת הזאת, לכאורה זה בא לברך, לכן תראו מה כותב. ממשיך מרן הרב אומר, והביאו בספר בן איש חי פרשת עקב, וכתב שלדבריו, הרי אין איתנו יודעים מתי לברך על הקשת. כמו שעכשיו אתם אומרים, אין לנו פה מושג. אם כך צריך לברך בשיעור מלכות. אולם, סיים על זה ומי ודברי הרב נאמרים בדרך דרש, אינם כדאים לעקור מנהג ישראל שנהגו לברך על הקשת בשיעור מלכות. ועוד שכל גדולי הפוסקים סתמו דבריהם, ומכל מקום הרוצה להתחסד ולברך בשיעור מלכות, אין מזניחים אותו. אז בעצם דעת הבן איש חי, שמעיקר הדין מברכים על הקשת. למה אין מדרך דרש לעקור מנהג שמברכים על הקשת? ככה פסק מרן בשולחן ערוך כמו שאמרנו. אבל הוא אומר, הרוצה להחמיר, יברך בשיעור מלכות. זה דעת מרן הבן איש חי. אנחנו נקפוץ לסוף הערה מה הרב עובדיה מביא על זה. הרב עובדיה אומר, להפך. הנה מה שסיים הבן איש חי שהמתחסד לברך על הקשת בלי שיעור מלכות, הם מזניחים אותו. אומר אני שהעושה כן, עושה שלא כדין. ואינו מתחסד. למה? עובר על תקנת חכמים ומפסיד ברכה שלמה, שמאחר שמנהג ישראל, כל ישראל לברך בשיעור מלכות וכל הפוסקים שווים בזה, מי שבא להתחסד בזה הרי הוא בונה במה לעצמו. אין זו חסידות אלא ויחנו בחסרות, ויש להורות לו שלא ישנה מנהג ישראל. שימו לב, הרב עובדיה מביא פה מליצה מאוד מעניינת. הרב עובדיה היה כמו שאמרנו בקיא בכל התורה, אז הוא מביא מליצות מאוד מעניינות. כתוב ויחנו בחצרות. אז הרב עובדיה מחליף את הצדי ובסמך, במיוחד שמדקדקים בחסרות, זה יוצא צדי וסמך, זה מתחלף גם בלי שתרצה. דומה מאוד. צריך לשים לב להפריד בין צדי וסמך, זה חשוב. גם מי שמדקדק צריך לשים לב שלא מחליף אותיות. יש כאילו יותר מדי מדקדקים כבר לא מבינים מה שהם אומרים, אתם מבינים? צריך לדקדק בצורה נכונה. אז הרב עובדיה כותב, מליצה, ויחנו בחסרות, אתה מחסר פה ברכה. אתה כביכול עושה פה חסידות, אבל אתה מחסר ברכה. מרן בשולחן ערוך כתב כן לברך. מה אתה אומר חסידות לא לברך? לכן דעת מרן הרב עובדיה, שמברכים על הקשת שרואים היום. הקשת אנחנו מכירים אותה, רואים, מברכים עליה. תגידו מה נעשה עם השאלה הגדולה? נכון, יש לנו שאלה? נמשיך. אומר מרן הרב עובדיה, יש גם דעת הגאון הנציב בעמק דבר ובהרחב דבר שם למעלה כתב, שאם תראה הקשת כרגע ומיד נכסית, היא לעוד שאלה לעבוד מבול לשחט כל הבשר ולא לברית וכו'. הוא אומר, איזה קשת שמברכים עליה, זה קשת שרואים אותה בשנייה ונעלמת. זה הקשת שמדובר בתורה. וככה פסק בשולחן ערוך. אבל הקשת שנשארת הרבה זמן, עליה לא מברכים. אבל כתב על זה גם
שגם על דברי הנציב יש לומר שאין דברם כדאיים לעקור מנהג ישראל כשמברכים על הקשת בכל אופן, ולכן צריכים לברך גם על הקשת הרגילה. אז מה נעשה עם השאלה? אז הוא אומר, עוד עיין בספר השלה. מי זה השלה? שני לוחות הברית. אתם יודעים, פעם היה איזה אחד שהיה חייב למישהו כסף, ובא אליו מישהו, אמר לו, תביא את הכסף שלי, מה שאתה חייב לי. אמר לו, לא, אתה לא חייב לך כלום, כאילו. אמר לו, מה, אבל תאמין, הבאתי לך כסף. לא יודע מה לעשות, הלך לרב, אמרו לו, הרב פלוני, כנראה לא עשו שטר או משהו כזה, זה בעיה. אתם יודעים, מי שלא עושה שטר זה בעיה. זה נקרא לפני עבר לא נותן מכשול. אדם שמלווה את חברו, אם זה סכום שיכול לבוא ולטעון שהוא לא ילווה אותו, פוסק את הגמרא, וגם פסק ככה על הרב עובדיה, חובה לעשות שטר ועדים. חובה, מלווה את חברו, חייב לעשות לו שטר ועדים. למה? שלא ייתן לו אפשרות לכפור. ואז זה נקרא לפני עבר נותן מכשול. לכן חשוב מאוד לעשות. אמרו על זה מליצה כתוב על אדם שהוא מלווה, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. על זה אמרו מדרש. אם כסף תלווה את עמי. אם אתה מלווה כסף, שזה יהיה את עמי. מה הכוונה? ליד אנשים. עם עוד אנשים, עדים. את העני, אל תעשו את זה ליד אנשים. תעשה את זה ככה בשקט, שלא יעלב מזה, בצורה שקטה. גם בדרך כלל שעושים הלוואה לעני, זה לא סכומים גדולים. צריך להסתכל כל דבר בקיצור בהלכה, אבל זה לא פשוט. אדם שעושה הלוואה, צריך שיהיה לו שטר ועדים. עכשיו, הבן אדם הזה כפר. לא, אני לא חייב לך כלום. מה עושים? הלך לרב. הרב אמר לו, תקשיב. אתה לא חייב, אין בעיה. אני מביא לך פה עכשיו את שני לוחות הברית, ואתה נשבע בהם. שאתה לא חייב כלום. הוא שמע שני לוחות הברית, אמר, מודה בעניין, החזיר את הכסף. בא אליו, אחר כך המלווה, אמר לו, הרב, הבנתי, מאיפה יש לכבודו את שני לוחות הברית? אמר לו, התכוון בספר של השלה הקדוש, נקרא שני לוחות הברית. זה השלה בין היחידים שנקראו השלה הקדוש, קדוש עליון. והוא כתב ככה, שאמר שאף על פי שהקשת בענן היא מדרך הטבע מכל מקום, תשמעו זה דבר נפלא, אם היו זכאים לא הייתה הקשת נראית בענן כאילו הזכאים לא היה יורד מטר אלא בלילה, בשעה שבני אדם נמצאים בבתיהם כמו בלילי שבת והקשת לא תראה לה כשהמטר יורד ביום וכו'. אומר השלה הקדוש פירוש נפלא ביותר. הוא אומר, אתם יודעים למה תגידו לכאורה מה זה, זה קשת בענן זה מה שרואים ביום? הרי זה קורה לבד. הוא אומר, כן, גם כשאתה רואה זה שזה קורה מהשמש, זה סימן כללה. למה? אם היו זכאים, גשם לא היה יורד ביום. אנחנו יודעים שגשם זה לא פשוט לנהל איתו סדר יום. אנחנו רואים את זה, מי שיש לו גשם זה בלגן רץ, בלגן בוץ, לא יודעים מה לעשות, מטריות, עניינים, לפעמים אנשים לא באים לעבודה בזמן בגלל זה. זה משבש סדר יום מתי שזה יורד באמצע היום. אומרת הגמרא במסכת תענית, מתי הזמן האידיאלי והטוב לגשם? לילי שבתות ולילי רביעיות. שזה כמה הסברים, בגלל שיש בזמן הזה מזיקים, וגם בגלל שאנשים מצויים בבתיהם. אז בלילות אנשים מצויים בבתיהם בלילי שבת, שם זה הזמן הכי טוב לגשם. עצם זה שזה לא יורד בלילה, וזה יורד ביום, זה כבר בעיה, ולכן זה יכול לראות את הקשת רק שזה יורד ביום, נכון? שהשמש בקע. אז זה בעצם מראה שזה בעיה. דרך אגב, עוד הסבר למה, לפי העניין של הטבע, למה זה חשוב שזה ירד בלילה ולא ביום. ידוע שמי שיש לו עצים, אז הוא משקה את העצים, כתוב שלעשות על העצים ביום זה לא טוב, למה זה יכול לייבש את העלים. כי מי שמשפריץ על העלים, ובא השמש ומכה על מה שהוא השפריץ על העלים, כי במקום שיש לו גינה, היא מחממת את המים וזה יכול להרוס את העלים, אתם יודעים את זה, שתדעו את זה. מי שמשקה עצים, לא להשקות את העלים עצמם ביום, רק למטה בגזע. אבל לא משפריצים מים על העלים עצמם. מתי אתה יכול להשפריץ מים על העלים עצמם? בלילה. שאין שמש, אתה יכול להשפריץ. אבל ביום לא טוב. אז גם הבחינה הזאת שיורד גשם ביום, זה לא כך טוב לעצים. כי אמרנו שוב, השמש יוצאת. לכן זה אחד מהסיבות שהקדוש ברוך הוא עשה שהערבים מכסים את השמש. למה הערבים לא היו נגיד שקופים והיו רואים את השמש? למה? כדי שהשמש לא תקע על המים ותבשל את העלים. אבל הרבה פעמים אחרי שהעלים נגמרים, נעלמים, חוזרת השמש, זה לא כך טוב. מתי הזמן הכי טוב? בלילה. יש פה כמובן המשך, אבל באופן כללי זה מה שאמרנו, לכן מצווה לברך על הקשת שרואים, גם אדם שרואה קשת של ימינו, הרגילה הזאת, מברכים עליה, ולא חילקו בברכה הזאת בכלל, כמו שכתוב מרן הרב עובדיה, לא חילקו בש"ס, לכן מברכים עליה כמו שצריך, ולא עושים פרצופים מה שכתוב בהלכה. עוד דבר חשוב, צריך לדעת לגבי אדם שרואה קשת. האם יכול להגיד לחבר שלו שיש קשת דרות כדי לברך? הרי מה אמרנו קודם, שקשת גם אנחנו מברכים עליה, זה סימן כביכול כללה שהיה צריך לבוא חס וחלילה מבול העולם, ואנחנו מברכים זוכר הברית.
האם מותר להגיד לחבר שלו, תראי, יש בחוץ קשת ללכת לברך? אומר מרן הרב עובדיה מביא את חיי האדם, מצאתי בספר אחד שמו נעלם ממני, שאין להגיד לחברו שיש קשת. מטעם הוציא דיבה וכסיל, והביאו המשנה ברורה והכף החיים, וכו' וכו'. אבל בספר ברית כהונה, כן, במשה כלפון הכהן, כתב שהמנהג פשוט, שכל הרואה קשת בענן אומר לחברו כדי לברך ברכת הקשת. עוד לא כמו שכתב הכף החיים, בשם חיי האדם. שאין דבריו נראים, למה שאדרבה, אנו נותנים תודה וברכה להשם יתברך אשר בחסדו קראת ברית הזאת, שלא להשחיל את עולמו, ותפר עדיף להגיד לזולתו כדי שהחי ייתן ליבו לשוב אל השם יתברך. הוא אומר לא, להפך. אנחנו עושים את זה כדי לתת תודה להשם יתברך. אמור להיות פה עכשיו חס וחלילה מבול, הקדוש ברוך הוא לא החריב את עולמו, עשה פה חסד מאוד גדול, חשוב להגיד לנו, לך תראה, תדעו לקדוש ברוך הוא לדבר הזה. הרבה פעמים בן אדם, קוראים לו חסדים הרבה בין האצבעות, אפילו לא שם לב שצריך להודות עליהם. תכף אנחנו נשתדל לדבר על זה גם בהמשך קשור לפרשה. אבל הרבה פעמים יש לאדם הרבה חסדים שהוא מקבל מהקדוש ברוך הוא, ואפילו לא שם לב שצריך להודות לקדוש ברוך הוא. לכן חשוב לפעמים לעורר את הבני אדם. שים לב, אתה זוכר שלפני כמה זמן היה מציק לך משהו? לפעמים בן אדם כאב לו היד, כאב לו הראש, כאב לו הרגל, ומתי שכאב לו הוא ממש חשב שחרב עליו עולמו, הוא לא יכול לזוז. איזה כאבי ראש, איזה זה, מה אני עושה? אחרי איזה שבוע אתה אומר לו, אתה זוכר שכאב לך הראש? וואי, שכחתי מזה בכלל. אמרת לקדוש ברוך הוא תודה שזה בכלל עבר לך? שכח בכלל כשהיה לו בכלל. שימו לב, כמעט לכל אחד יש בעיות שהוא חושב איך אני עובר אותם בכלל. הרבה דברים, לא דווקא בכאבים. אדם אומר איך אני אעשה את הדבר הזה, איך אני אעשה את זה? אחרי שבועיים כבר עשה הכל והכל נעלם. איך יהיה זה? מתקפה של איראן, מתקפה של בטיח, ההוא זה, כולם חוסלו, כולם נעלמו. אבל שמת לב שכל הדברים האלה הסתדרו? שמת לב שהכל מסודר? מה האדם שם לב דווקא לדברים הלא טובים? אוי, זה קרה לו ככה, זה קרה לו ככה, לא. שים לב כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עשה לך כל רגע. לכן חשוב להגיד להם, כן, לך תראה, יש קשת בחוץ. למה? גם בשביל להרוויח את הברכה. דרך אגב, הרב מביא לזה ראיה מאוד מאוד מעניינת. מספר חסידים תראו איזה ראיה יפה. כתוב, אחד היה מתפלל בבית הכנסת ואמר שאמרו הציבור קדושה עם השליח ציבור. אמר לו שהקשת נראית בענן ויצא מבית הכנסת וברך על הקשת. אמרו לו, והרי עושה גם מצווה פטור מן המצווה, ואתה עדיין עסוק לא תאמין לך כל ברכות השליח ציבור. אמר להם אף על פי כן, ברכת הקשת עדיפה מפני שהיא מצווה עוברת. שם בכלל הוא דן, האם אדם שנמצא באמצע החזרה של קדושה, האם יגידו לו לך תעשה את ברכת הקשת. אז הוא אומר זה ברכה שעוברת, לכן זה מצווה עדיפה. ילך לעשות את הברכה ויחזור לשמוע את ברכות הציבור. אבל הרב עובדיה אומרים פה שפשוט היה להם שמותר להגיד לבן אדם לצאת בחוץ לברך. אתה רואה, כל הדיון היה פה, האם זה בגלל שהוא עוסק במצווה פטור מן המצווה, ועל זה היה הדיון. אבל להגיד לו, זה היה פשוט שזה אפשר. זה היה פשוטה ויפה. עוד הלכה מאוד מאוד חשובה בברכת הקשת, אסור להסתכל בקשת ביותר, אלא ראו ראייה בלבד ומברך. אדם שמסתכל על הקשת לא להתבונן בה יותר מדי. יש לנו כמה דברים שלא מתבוננים בה, גם על הלבנה לא מתבוננים, גם על הקשת לא מתבוננים. זה חשוב, לכן חשוב לדעת, זה הלכה. לא להתבונן עליו בקשת, אני מביא פה באורחות חיים, כתב, נשאל רבנו אשר אשכנזי, איך מסתכלים בקשת שמברכים? הרי חכמים אמרו, אסור להסתכל בקשת. והשיב, אין המסתכל כרואה. המסתכל מדקדק הרבה בעבודתו, יותר מן הרואה, ולא אסור אלא להסתכל. הוא אומר, יש שתי דברים, יש מסתכל ויש רואה. מי שמסתכל, מדקדק הרבה בעבודתו, כאילו במבט שלו הוא מדקדק הרבה. אבל מי שרואה, לכן תמיד כתוב הרואה. למה? לשון ראייה. רואה קשת, אתה רואה את הקשת מברך, לא לדקדק, לא להסתכל. גם שברכים ברכת הלבנה, לא מדקדקים בלבנה. ומסתכלים, רואים, חשוב מאוד להסתכל על הלבנה לפני הברכה, שתדע מה אתה מברך. גם לראות שהלבנה מנקייה וכמו שצריך. תסתכלו באחרונים בזמן ת"כ והביאו שצריך להסתכל בלבנה לראות. אומרים כי ירא שמעך מעשה אצבעותיך הערך בכל מה שכוננת, חשוב להסתכל על הלבנה, להסתכל עליה. וגם יש בזה, אני לא ניכנס לעוד דיון בפני עצמו. על כל פנים, יש הבדל בין הסתכלות להבטה. הבטה בעלמא זה ראייה, יש עניין לעשות כדי לברך, ברכת הקשת. ויש בזה עוד כמה דברים, המסתכל בכהנים עיניו כאות, היינו בעיון בהסתכלות מרובה, אבל ראייה בעלמא שרי. ועוד כמה דברים חשובים, מראים פה גם שהחכמים חילקו בין ראייה לבין הסתכלות, זה בעניין הזה. לכן אדם שרואה קשת, חשוב מאוד להגיד לחבר שלו, תראה פלוני, יש קשת בחוץ, לך תברך, או גם ברחוב, הרבה אנשים הולכים בכלל לא להסתכלו על השמיים. ותמיד הקשת רואים אותה בכל מקום שהולכים. אתה הולך ברחוב, אם אתה רואה מישהו, אתה יכול להגיד לו, תקשיב צדיק, יש לך פה קשת. לכן אמרתי, חשוב לחזור על הברכה כדי שתוכל לזכות הרבים. אני כמה פעמים הלכתי ברחוב, אמרתי, תראה קשת, אז הוא אמר לי, מה הברכה? ממש, אנשים אפילו חרדים גמורים, כובעים וחליפות, לא זוכרים את הברכה בעל פה.
לכן חשוב לחזור על הברכה. זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. תחזור על זה כמה פעמים. כמובן, נקווה שלא נצטרך לראות קשת ושהכל יהיה טוב, וכמו היו דורות קדושים שלא נראתה קשת בימיהם, אבל אנחנו, השם ירחם, לא כאלה קדושים, ולכן כן יש קשת, ולכן יש מצווה לברך, כמו שאמרנו בשולחן ערוך. אז אם רואים קשת, עוצר ולאמר לו, תקשיב, יש קשת, ברכה היא ככה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. ובזה זאת מצווה גדולה, ומצווה שאפשר להגיד לה גם קצת נדירה, היא לא כזו מצויה, היא קודם כל רק ללמוד הגשמים, היא לא תמיד נמצאת, לכן חשוב מאוד שכל בן אדם יחזור על הברכה אותי ויזכה את הרבים כמה שיותר בדבר הזה, חשוב מאוד. זה בעניין הזה של ההלכה. Thank you.